טוב, עכשיו אנחנו הולכים לדבר על טפו צ'יפס. נכון? על, כן, על אחרי... חטיפים, איך מייצרים חטיפים כן, בעת מסתבר, לחימה. כן. מסתבר שמפעל המלוכים של שטראוס שנמצא בסדרות, הוא נסגר למספר ימים עם פרוץ הלחימה, אבל אז חזר לפעול, ונמצאים איתנו שני אנשים מיוחדים, צריך להגיד. נמצא איתנו יהודה אשו, מנהל מפעל המלוכים של שטראוס בסדרות, וארתור מיכאלוב, שהוא גם עובד במפעל, והוא גם תושב סדרות, שהתפנה בזמן הזה כבר לאילת, והמפעל סידר לו, לא תאמיני, דירה בבאר שבע, כדי שהוא יוכל להגיע כל יום למפעל. אז שלום לשניכם. היי, שלום. שלום וברכה. טוב, צריך להגיד, אנחנו אמנם מדברים, אבל סדרות עדיין מופצצת, עדיין יש ירי כל הזמן. אז לפני שאני אשאל אתכם, אני אקח אתכם אחורה, אני אשאל אתכם על המצב עכשיו, איך בימים האלה מצליחים להפעיל מפעל בסדרות? אז אני אתחיל ואני אגיד, קודם כל שאנחנו כרגע היום מציינים חודש אחד לשבת השחורה והארורה, זה דבר אחד, ובאמת ליבנו קודם כל עם המשפחות, ואני מביע תנחומים מעומק הלב בשמי ובשם כל העובדים בשטראוס, למשפחות שאיבדו את היקר מכל. בנוסף לזה, אני רוצה לאחל הצלחה אדירה לחיילי צה"ל, ושיחזרו הביתה בשלום, ובעזרת כולם אנחנו כמובן ננצח. איך עובדים במצב כזה? אז קודם כל, אנחנו נמצאים כאן בנגב המערבי, אנחנו נמצאים כבר פה 30 שנה, ו-20 שנה מתוך השנים האלה, אנחנו תחת איום רקטי. לא קל ולא פשוט, אבל הפעם זה שונה לגמרי. הפעם זה שונה לגמרי, וזאת הפעם הראשונה שסגרנו את המפעל לארבעה ימים. הסגירה לא הייתה פשוטה לנו, היות והיינו מורגלים לסבבים, לצערנו הרב התרגלנו לזה, והפעלנו את המפעל בכל מקום. אנחנו חייבים לחזור בהדרגה לשגרה. וזה אני חושב שהדבר שאנחנו שומעים כל הזמן מהעובדים שלנו. אני פשוט מצדיע לעובדים שלנו על כך שהם באים יום-יום לעבודה, ודרך אגב, זה גם מה שהם אומרים לנו. השגרה, החזרה לעבודה, הפעלת המכונות, הפעלת הציוד, זה מה ששומר אותנו יפה. ברמה שפויה. אז תגיד, ארתור... ולכן יש לזה את העוצמה. כן. ארתור, אתה, המשפחה שלך כן. פונתה לאילת, נכון? ובעצם אתה נכון. ממשיך לבוא כל בוקר למפעל. נכון מאוד. אז כמו שאמרת, מאותה השבת המשפחה שלי. כן. אז כמו שאמרת, כן, המשפחה שלי היא מיום שני אחרי אותו יום שבת, התפנינו לאילת. השארתי את המשפחה שלי שם. כרגע האישה שלי, הילדים, ארבעת הילדים שלי באילת. אני חזרתי לדרום. כמו שדיברת לפני זה, באמת שטראוס דאג לי למקום, למקום בטוח, כמו שהוא דואג לכל השאר האנשים. וכרגע אני מגיע לפה כל בוקר. ולמה היה לך חשוב לחזור, ארתור? הרי המשפחה בדרום, אני בטוח שעברו עליכם ימים לא פשוטים, עזבתם את הבית, ועדיין היה לך כל כך חשוב לחזור לעבודה, למה? לגמרי, לגמרי. כמו שנגעת בזה, 48 שעות מאותה שבת השחורה היו מאוד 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 לא פשוטות. היינו 48 שעות סגורים בתוך ממד, באמת היו מחבלים באזור, באזור של הבית שלי, אני גר בבתי קרקע, באמת היה חשש גדול, ובסוף אנחנו כן נסענו, התפנינו לאילת, לי אישית מאוד מאוד חשוב, קודם כל חשוב לי מאוד לבוא ולהיות פה עם האנשים שלי, בסדר, חשוב לי מאוד להמשיך את העשייה, והמשפחה תמכה בהחלטה הזו, לעבוד דוגמה אישית. או שהם קצת דאגו? אשתי גם, אשתי גם עובדת חיונית, היא מנהלת סניף של קופת חולים כללית פה בסדרות, וגם היא עובדת מרחוק, אנחנו מאוד תומכים אחד בשני בנושא הזה, ולגמרי היא תומכת בי. היא תומכת בי, יודעת שאני עושה משהו נכון, היא יודעת שאני תורם, שאני עם אנשים שלי, וזה מאוד מאוד חשוב לי. רגע, תגידו שזה, חוץ מטפו צ'יפס, מה עוד מייצרים אצלכם במפעל? אני יודע, צ'יטוס, נכון? אני צודק, מה עוד? מייצרים את כל הדברים הטובים, כמו טפו צ'יפס, דוריטוס, צ'יטוס, ואנחנו מאוד גאים במוצרים שאנחנו מייצרים. כן, זה הדברים שכולם אוהבים. חשוב לי להגיד שאנחנו כאן באמת מניעים את כל הגלגלים האלה של התעשייה הישראלית, של תעשיית המזון הישראלית. וחשוב לי להדגיש שזה ישראלי. ולמה זה ישראלי? חומר גלם העיקרי שלנו פה זה תפוחי אדמה,
מהעוטף. אנחנו פה שנים בקשר מעולה עם המגדלים שלנו, המגדלים שלנו. אבל יהודה, עכשיו בתור מי שגידל תפוחי אדמה בעוטף באיזה תקופה, בפרק בחיים, אין עכשיו מחסור, זאת אומרת, בגלל שהחקלאים לא נמצאים שם, או נמצאים שם בחלקה? אז בדיוק, אנחנו כרגע בעיצומה של עונת הזריעה, ועונת הזריעה הופסקה, ולכן כרגע אנחנו משתמשים בתפוחי אדמה שהם מאחסון, ואנחנו נזדקק לתפוחי האדמה האלה בינואר. אוקיי, ושם בינואר צפוי מחסור בצ'יפס? שנדע. לא צפוי מחסור בצ'יפס, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. לא צפוי מחסור בצ'יפס, אנחנו דואגים לתחליפים, וכאן אני רוצה לקרוא באמת לרשויות ולממשלה, ולכל אחד ששומע אותנו, זו העת להוריד חסמים, לבוא לקראת התעשיינים, כי אנחנו מניעים את גלגלי המשק. וחשוב לי בעת הזו ולבוא ולהגיד, להוריד את החסמים האלה כמו מכסים, כמו מכסות, כל מה שתקוע כרגע בנמלים, לשחרר, לבוא לקראת התעשיינים, זו העת. העת הזאת היא עת מלחמה, ואנחנו צריכים לנהוג אחרת. אנחנו כמובן רוצים שבסוף תחזרו לתפוחי האדמה מהעוטף, שזה הכי חשוב שאלה יהיו... כמובן. כן. יהודה וארתור. נכון. תודה, תמשיכו. תודה רבה. תודה רבה. וליבת צ'יפס עכשיו. כן, אגב, אמרת שזה... תודה רבה לכם, ושוב אני רוצה לבוא ולהגיד, איחולים להצלחה ענקית לחיילי צה"ל, ושיחזרו הביתה בשלום. אמן. אני רוצה להגיד לך, שאלת בהתחלה אם זה, אם המפעל חיוני או לא, תשמעי לילדים שלי. זה חיוני? זה חיוני, כן. לא שאין לי בממד איזה סטוק, יש לי. אצלנו הצ'יטוס פיטה, אני לא יודע אם את צריך להכיר את החטיף הזה, אצלנו זה... זה הולך, אני הולך לנסות את זה. קיצור, כל החטיפים, זה אנחנו משפחה של מלוכים. הבנתי. טוב, האמת שאצלי יש בממד, רק כל יום אני נכנס לממד ואוכלת משהו מהאוכל ששמרתי למקרה חירום, אז לא נשאר לי הרבה. טוב,